כתיבת! שלום, אוהב את הפועל. לא אכפת לי. לא אכפת לי. אתה צריך ווייז בשביל להגיע לבלומפילד. איזה טעות. לא נכנס. הנה הוא. מהר להוריד. אנחנו בשפירה. אני אמצא אותך. אנחנו נמצאים בפתח תקווה. וואי. נתנו פה עבודה טובה. חוויה מעניינת. המתנגצים לא הגיעו בזמן. ברוך שלא עשני אוהד הפועל. האווירה הייתה קצת עוינת לאוהד מכבי חיפה. אני חושב שהציון יהיה יחסית גבוה. בטוח בכל מה שקשור לאוכל, כנראה שהרבה יותר גרוע מזה לא יכול להיות. חרא. זה מכביזם. אני לא מרגיש את זה. גם נפרדתי מהחבר שלי, גם מכבי מפתיעה. אין שמחה כמו שמחה להם. אלה שעתיים שיותר לא יחזרו לחיים שלנו.